שלום כיתה יקרה, עכשיו יש לכם מבחן, בהצלחה, משך המבחן יהיה שעה, אני סומכת עליכם שאף אחד לא יציץ לאף אחד, ואני צריכה לצאת לדקה. בהצלחה. ארבע שנים עכשיו י"ב אני מלך העולם לא תת לא יוד אני לא חמוד אני גבר אמיתי איך אתה לא זוכר בכלל, לא קשור כבר למזל, אני פה זה שמחליט. אם אתה כבר לא זוכר, י"ב זה הכי מוכר, אני פה זה שמחליט. עכשיו אני כיתה י"ב, בתיכון הזה אני שולט, מה שרציתי זה לשמור כיתות, הכל בגלל שאני סגנון, כן אני סגנון. עוד יום עובר, אני לא מוותר, עכשיו אני רוצה יותר. אתה קנאי, אני קלעי, אני מרגיש כאן הבעדיי. אז אל תענה לי בחשאי, כי אני פה בקלעי, אני פה זה שמחליט. 12 שנים לומד, לא פשוט להתמודד, אני פה זה שמחליט. עכשיו אני כיתה י"ב, בתיכון הזה אני שולט, מה שרציתי זה לשמור כיתות, הכל בגלל שאני סגנון. עכשיו אני כיתה י"ב, בתיכון הזה אני שולט, מה שרציתי זה לשמור כיתות, הכל בגלל שאני סגנון, כן אני סגנון. אם אתה כבר לא זוכר, י"ב זה הכי מוכר, אני פה זה שמחליט. עכשיו אני כיתה י"ב, בתיכון הזה